מנסים תמיד לספר סיפור שיש בו היבט חברתי, היבט של תרומה, היבט של גמילות חסדים. אני רוצה להגיד בוקר טוב ליהודית סלצר ולמעיין יהודה. החלפת מקום ב... מה? מה המטרה היא לבלבל את המלחם? מה התרגיל שהתבצע פה מול האף שלך? בחרו את הצד היפה. הם ישבו הפרסומות לפני זה, אבל... אבל יהודית לשמאלי ומעיין לשמאלה. בונים חסד, אתם מבנות אולפנת רעות בפתח תקווה, נכון? כן, אנחנו חבורת בנות שהקמנו את הפרויקט הזה. יפה. אז בואו נדבר על הפרויקט. תקופת החגים תמיד פותחת את הלב היהודי, שהוא גם ככה פתוח וחם, אפילו קצת יותר, ואוכלוסייה שלאורך זמן לצערי בישראל סובלת מהזנחה, אולי אפילו אדישות מסוימת, הקשישים ששרדו את השואה, ניצולי השואה שנמצאים בתוכנו, ואתם החלטתם להרים את הכפפה הזאת. כן. ספרו לי. בעצם מתנדבים, 4-3 מתנדבים, הולכים ל... סליחה. כן, כן, דברו. קשה לי פשוט מצלמה. אני פה לא מצלמה. אין גם מצלמה, אבל אני פה, דברי אליי. תסתכלי לי. אז אתם 4-3 מתנדבים, הולכים לבית של קשיש. 2-3-4. 2-3, כן. לבית של קשיש. המטרה היא בעיקרון לעזור לו לנקות את הבית לפסח. כן. אבל אנחנו רואות את זה גם בתור פשוט להפיג לו את הבדידות שיש לו כל השנה. ובכללי לשמח אותו, להראות שאכפת, להראות לו שאכפת לנו ממנו. ובעצם, אני יכולה להגיד לך, זה התחיל בהתחלה בפתח תקווה במסגרת הפנימיה, שבנות מהפנימיה הולכות ומתנדבות אצל קשישים וניצולי שואה בפתח תקווה. אחרי יום הגיעו אלינו מלא פניות מכל רחבי הארץ, החלטנו שאנחנו הולכים לגייס מתנדבים מכל רחבי הארץ, ולא רק בפתח תקווה. ופה בעצם אנחנו צריכים את מי שיושב בבית, את ה... כן, כן, הנה, הפכת ממי שמפחד מהמצלמה למי שפונה למצלמה במהלך של 10 שניות. זהו, נקראת התבגרות טלוויזיונית עשית לנו מול המצלמה. רגע, ספרו לי קצת, מה אתם מוצאים בבתים שאתם נכנסים אליהם? טוב. איך נראים הבתים האלה? איך נראים האנשים? איזה מציאות אתם פוגשים בשטח? אנשים שהם ניצולי שואה וקשישים, שהם צריכים עזרה, שהם לא יכולים לנקות לבדם לפסח, והם צריכים, כאילו, המטרה שלנו שהם יכנסו את החג באווירה הכי טובה שיש. יש בתים שפנו אלינו ואמרו שהם בהזנחה מטורפת, הבתים, בגלל שהם היו נגיד באשפוז. האנשים היא הייתה באשפוז, נגיד אישה אחת דיברה איתי, בית שלה ממש בהזנחה מטורפת וקשה לה עם זה בטירוף. יש כאלו חולי סרטן, קשישים, ניצולי שואה, שגם כאלו שהכל ביחד, חייבים את העזרה. מה שבעצם רואים פה במצלמה זה פרויקט, כן, שגם עשינו, מתן בסתר, חילקנו סלי מזון לנזקקים באזור פתח תקווה. זה גם אנשים מהרחוב ומהשכונה באו וגייסו והצטרפו אלינו. ואתם זקוקים גם למתנדבים וגם למין הסתם לכל אדם שיכול לתרום ולעזור ולתת? בכללי, כן. נכון? כן, כן. בכללי לפרויקטים שלנו, ואנחנו ממש חייבים מתנדבים בשביל הקשישים, כי פנו אלינו כמויות מטורפות. אתם מהאולפנה בעצמכם הולכות לשם גם לעזור, לנקות? כן, זה כן, בפתח תקווה לא מרכז. וואו, זה חסד. צגנו גם מאילת, גם מבאר שבע. מטורף. וגם מהצפון, בכלל זה מטורף. יהודית, מעיין, באמת, אתם מביאות אור ל... תענוג. באמת, מביאות אור פה לחברה בישראל, כל הכבוד. איך זה עובד? איך ידעו לפנות מי שרוצה להתנדב? תגידו לנו אתם, איך פונה מי שרוצה להתנדב? יש בעיקרון פלייר ששלחנו לכם. כן, אנחנו נצרף את הפלייר, נבקש מהאושרת שלנו. לשים את הפלייר, אריאל, נכון יש לנו את הפלייר הזה? הנה, אז אושרת על מאירוביץ' שבמייק שלנו, תעשי, הנה הוא. הנה הוא. איזה יופי. הנה הוא. יפה. איזה צדיקות. אז חברים, בלי קשר לחג, בכל יום בשנה נכון לפתוח את הלב ולגייס את המשאבים הפנימיים כדי לעזור לאנשים שזקוקים, אבל במיוחד עכשיו. אז תודה רבה, יקירותיי. תודה רבה.